היי חברים, היום אנחנו בחדר חוב חושר ביתי. אני רוצה לתת לכם טיפ קטן למה חשוב שכשאנחנו עובדים בחדר כושר על הליכון או על מכשיר דומה אליפטיקה, מאוד חשוב שכל הגוף יעבוד, לא רק את הרגליים, לא ככה, אלא גם הידיים. לא סתם יש את הידיעות האלה במכשירים אליפטיקל כמו שזה. כשכל הגוף עובד, גם הרגליים וגם הידיים, אדם זורם חופשי בכל הגוף. אם אנחנו עושים את התרגיל הזה מהר יותר, אז גם אדם מתחיל לזרום מהר יותר. אם בצורה כזאת רק הרגליים עובדים, אז פה נוצר מצב של חסימה, כי פה הגוף פחות עובד, הכתפיים לא עובדים, השכמות לא, שרירים של השכמות לא עובדים, הידיים לא עובדים, הם נמצאים סטטיים. בגלל זה, זה חסימה. ואז יש פגיעה, כי דם באזור הזה עובד, זורם, כמו שצריך, ובאזור הזה הוא לא מצליח לעשות את זה באותה צורה. לנוע באותה צורה. בגלל זה חשוב שגם הידיים וגם הרגליים יעבדו נכון. לא ככה, לא ככה, ככה, ביחד, באותו מאמץ. שיהיה לכם יום טוב. ביי.